עוזר המאמן החדש של הפועל פתח תקווה, אסף נמני. שלום אסף. שלום, שלום, אחר צהריים תמולים. תשמע, הפועל פתח תקווה קבוצה חדשה לגמרי השנה, כל שנה בשנים באחרונות קבוצה חדשה לגמרי, גם הקיץ הזה לא שונה, עשיתם קבוצה חדשה במטרה אחת ברורה, לעלות לליגת העל. כן, אפשר להגיד פחות או יותר שעשינו מקצה שיפורים שהצוות המקצועי ראה לנכון בהפועל פתח תקווה, כמובן שהמטרה הסופית היא לעלות לליגת העל, להחזיר הפתח תקווה לליגה הבכירה. השאלה אם זה מעשי, כי בסך הכל עזבו מספר שחקנים מפתח חשובים, כמו יניב לוזון, כמו אמירן שקלי, כמו סניר דורי, כמו ליאור ז'אן, והתחלופה היא מאוד מאוד גדולה, מה שאומר שלוקח זמן לחבר את החבר'ה. אין ספק, תראה, אין על שום דבר בחיים טאבו, וזה אנחנו יודעים, והפתח תקווה למדה את זה על השר שלה, גם עונה שעברה, שהביאה שחקנים בכירים ושמות מצוצים, ובשורה התחתונה הפתח תקווה די אכזבה ולא הצליחה לעלות. אנחנו שמנו לעצמנו מטרה קודם כל לבנות תלכיד טוב, חבורה של לוחמים שידעו שיש לנו מטרה, זאת אומרת בראש ובראשונה זה להחזיר את הפועל פתח תקווה כמובן לליגה הראשונה, ולא לוותר גם על הכדורגל שמאוד חשוב לנו שיהיה, ועל הדרך שאנחנו צריכים גם להקריב. אבל אתה יודע, אנחנו זה את המבחן, בסופו של דבר זה מבחן התוצאה, וזה אנחנו נוכל למתות רק לאורך זמן. אתה אומר מבחן התוצאה, אבל זה נכון לגבי כל קבוצות הכדורגל בעולם, ודאי כל מאמני הכדורגל בעולם, ובעצם גם כל הצוות המקצועי של הפועל פתח תקווה, ובכלל זה אתה עצמך, כמובן המאמן הראשי ניסן יחזקאל, וגם מאמן השוערים, וגם מאמן הכושר, ווואטאבר מי עוד, כולם כולל כולם בעצם חדשים. תראה, לגבי הצוות המקצועי, אנחנו מאוד מסכימים, יש משהו מה שאתה אומר, אפשר להגיד שהצוות הוא גם מאוד צעיר, בטווח הגילאים מאוד צעיר לשחקנים, הטווח הגילאים הוא לא כל כך גדול, סקר על רפי, על ניסן, אני בוגר בצוות, רק עכשיו הגעתי לגיל 30, אבל בסך הכל אני חושב שזה גם בצד החיובי, כי הקשר עם השחקנים הוא קשר טוב מאוד, יש קשר בגובה העיניים, גם השחקנים יודעים את הגבול הזה שנמצא בין הצוות, בין השחקן. יש לנו את רפי כהן שאתה יודע, כל מילה מיותרת על רפי. רפי כהן בפתח תקווה הוא מוסד, רפי כהן בפתח תקווה הוא מוסד. הוא הרבה מעבר לשחקן, והרבה מעבר למאמן, והרבה מעבר לקפטן. אין ספק, אנחנו רואים את זה גם אצלנו. אני גם כאיש צוות רואה את זה וסופק מרפי, ויש הרבה מה לסרוג. אני כאיש צוות גדלתי על רפי כהן, אבל אני לגבי הצוות המקצועי, ניסן יחזקאל, אני חושב שגם הוכיח את עצמו בראשון לציון, בלוד בעבר, בהפועל אזור בעבר, גם ברמת השרון של ניסן יש חלק מאוד נכבד בעונה טובה של רמת השרון. לא נשכח שהסגל נבנה על ידי ניסן, וניסן לא עזב מבחינה מקצועית את רמת השרון. רגע, אבל בוא נגיד לך, בוא נרגע, אני אעצור אותך, אבל זה, אני מסכים מה שאתה אומר, אבל, אבל הוא אחד. כל הכבוד לראשון לציון ולעזור ולנס ציונה ולמכבי הרצליה, ואתה יודע מה, גם לרמת השרון, כל אלה ביחד הם לא הפועל פתח תקווה. הפועל פתח תקווה זה מועדון בסדר גודל אחר לחלוטין. אני מסכים איתך, אני שנה דרך אגב דיבר על זה אתמול בערב הגרלה שזה מועדון גדול, וגם מבחינתי כאסף להגיע למועדון כמו הפועל פתח תקווה זה זכות, זכות מאוד גדולה, והאתגר הוא מאוד גדול. תראה, אנחנו במקצוע הזה בנויים לאתגרים, ומי שלא בנוי לאתגר לא נמצא במקצוע הנכון, מאוד פשוט. אנחנו באנו פה במטרה אחת, ואנחנו כולנו נעולים במטרה הזאת, ושם כולנו צריכים לכוון את החיצים, ונקווה שנצליח לעשות אותה. אני שבחינת הצוות המקצועי, הצוות המקצועי עושה ככל שביכולתו לטובת המטרה הזאת. באופן אישי אתה די אלמוני לחובבי הכדורגל בעיר, שואלים אותי הרבה אנשים מי זה אסף נימני, אני אומר להם היה עוזר המאמן של רב של גיא לוזון בנבחרת האולימפית, היה בעבר במכבי הרצליה וברמת השרון, אז בואו תוסיף לנו כמה פרטים. אז כן, את האמת שאני יודע שהשבוע בולט זה העבודה שעבדתי עם גיא בנבחרת הצעירה, הייתי ברמת השרון תחת מנחם קורצקי, הייתי במחלקת הנוער של רמת השרון, מאמן הנערים, ג' ב' א' והלאה, ואז מומי זעפרן עבר את האירוע ברמת השרון, מנחם מונה להיות מאמן הבוגרים, ומשם מנחם הצירף אותי לצוות המקצועי, עבדתי פה, הגיע ניסן, עבדתי עם ניסן ברמת השרון, ואז עזבתי עם ניסן את רמת השרון, עברנו להרצליה, נבחרת ישראל, ועכשיו עד שלי זה הפועל פתח תקווה, כמובן ש...
אני יודע שלמרות גילי הצעיר ושם שלא כל כך זוהר, יש לי הרבה מה לתרום, אני חושב. לא, אתה יודע, נמני זה שם מאוד מאוד מחייב בכדורגל. מחייב, אין ספק, אני יודע את זה. יש קשר משפחתי? לא. יש קשר משפחתי, אבל זה לא האישו כרגע, זה לא... אני יכול להגיד לך שהגעתי בזכות עצמי לאן שהגעתי בידי עבודה קשה, אני בתקופה של רמת השרון במיוחד במחלקת המון השתלמויות, גם היום בחול בעיקר, זה גם, זה אחד הסיבות שהביאו אותי לגיא לנבחרת. זאת אומרת, בעתיד אתה רואה את עצמך כמאמן ראשי בליגת הבחירות. בעזרת השם, זה היעד הסופי, כרגע בשורה התחתונה אני אסוף בעונה הזאת. בואו רגע נחזור רגע לפועל פתח תקווה, זה על הכיפה, זה בסדר גמור. בואו רגע נחזור לפועל פתח תקווה, עד עכשיו, לפחות במשחקי האימון, לא יודע עד כמה זה קנה מידה, אבל במשחקי האימון הקבוצה הפסידה, נדמה לי לאשדוד, לבני יהודה ולנבחרת האולימפית. מה אתה לוקח מהמשחקים האלה לקראת תחילת הליגה? ואם אתם, יש לכם עוד איזשהו מבחן כוח כזה או אחר, או שזהו, נגמרו משחקי האימון, ועכשיו רגע האמת. אז אני אצלך משהו, לגבי משחקי האימון, אנחנו עשינו שורה של משחקי אימון גם בבולגריה, נגד שתי קבוצות הליגה הראשונה, שעשינו שם עבודה מאוד טובה. לגבי משחקי אימון בארץ כאן, אנחנו שיחקנו, השתי המשחקים האחרונים היו מול בני יהודה, תל אביב, ונבחרת ישראל הצעירה, כמובן בלבן באמצע, שיחקנו גם מול ביתר כפר סבא ובת ים. לגבי קנה מידה, אני יכול להגיד לך שרק במשחקים האחרונים יותר כבר נפתחנו לעומק של לבחון עד כמה האימונים שלנו והאימונים לידי ביטוי במשחקים עצמם, והם באים. מי שהיה פה במשחק מול נבחרת ישראל ראה בסך הכל ברוב שלבי המשחק את הקבוצה הבאה, עומדת טוב, תוקפת, מסתכלת בגובה העיניים. בואו לא נשכח שנבחרת ישראל הצעירה בנויה רובה מכולה משחקני ליגת העל, הבכירים, ונבחרת ישראל הצעירה משלבת בליגת העל הייתה נמצאת במקום מאוד גבוה. אנחנו באופן כללי מרוצים מהעבודה של השחקנים, אנחנו מרוצים מאיך שהדברים הולכים ומתפתחים, מההבנה ומהתקשורת שיש בין השחקנים והצוות המקצועי. כמובן, שורה התחתונה, הכל טוב ויפה, משחקי אימון הם משחקי אימון בלבד. כשמם כאימים. בדיוק, אבל בסופו של יום משחק התוצאה יהיה בשבוע הבא בעזרת השם שאנחנו נצא לדרך, ושמה כבר אנחנו נצטרך לראות מה היו התוצאות ועד כמה באמת תרום העונה בא לידי ביטוי בתחילת העונה, ואתה יודע, וככל שתגלגלו. עוד נקודה לפני שאנחנו נפרדים, נקודה מאוד מאוד רגישה של הרבה מאוד אוהדים שפונים אליי, נקודה של שחקני הבית. הגיעו 10 שחקני חיזוק, ויש תחושה לפחות בקרב האוהדים ששחקני הבית די נדחקים אחורנית, והקהל רוצה דווקא את שחקני הבית איתם הוא מזדהה. אני אגיד לך דבר אחד לגבי שחקני הבית. קודם כל זאת שאלה שגם נשאלת.